שלום, אני אורי. ואני דימה, והיום נלמד ברייל. אז לפני שמתחילים, אתם צריכים לדעת לאן הברייל שלכם הולך. אם אתם עומדים כאן, הברייל שלכם ילך ימין. אם הרגליים שלכם הולכים שמאל, הברייל שלכם ילך שמאל. טוב, אז אחרי שהבנתם לאיזה צד אתם מסובבים את הברייל, אתם מתחילים ללמוד את התנועה. אז ככה, התנועה הולכת מ-X-up ומשיכה למעלה. כמה שיותר למעלה. אני חוזר על זה שוב, X-up ומשיכה. אז אחרי שלמדתם למשוך, חייב לחלק את הברייל לשתי שלבים. משיכה למעלה ומשיכה למטה. דגש אחד חשוב, ברייל זה תרגיל שהוא אוברד, משמע שהוא עובר מעל הראש. זה אומר שאתם צריכים ממש להיזהר שאתם מביאים את הברייל, כי הוא יכול לפגוע בכם ויהיה לא טוב. ואחרי שלמדתם את התנועה, יאללה בואו לפארק. תייגו 3 חברים שרוצים ללמוד ברייל. לעוד מדריכים תעקבו אחרינו באינסטגרם, טיק טוק ויוטיוב.